האב גבריאל נדב וראשי הקהילה הנוצרית בישראל וידידיי הרבים, אני גאה בכם. אני גאה במה שאתם עושים כאן הערב, שאתם מחזקים שוב ושוב מול כל הביקורות ומול כל הניסיונות להפריע. אתם מחזקים את הגיוס של בני העדה הנוצרית לצבא הגנה לישראל. אני גאה בכם, אני מצדיע לכם. כי זה משקף את הרצון שלנו באמת להיות חברה אחת לכולם. זה משקף את העובדה שבישראל יש חופש דת. חופש דת אמיתי בתוך אזור שכל כך מלא באלימות, בחוסר סובלנות, בחוסר בחירה. בישראל יש חופש דת, בישראל יש כבוד הדדי, בישראל יש מקום לכולם, בישראל יש מקום וחופש לנוצרים. זה לא דבר של מה בכך במזרח התיכון כפי שהוא. אתם מבינים את זה, אתם מבינים שזו המדינה שלכם, אתם מבינים שזה הצבא שלכם, ואתם מתגייסים אליו. איזה דבר נפלא. כל הכבוד לכם. ואני רוצה לאחל לכולכם חג מולד שמח, שנה טובה.